الو كاخا، ملو ملو كاخا طب داي كان شاني شوفر بوت الشالات اخي. عمر بلا فيل اتزال يو داف طبير شف شغل افود نخنس اتزال نخنس شف شغل افود اتزال بلي دي اس فور طبير لو אני אומר שכשחיברתי את זה עם שלט, זה עשה לי מקשים של סוני. זה כשאתה מחובר בכבל, כן. רגע בוא נראה לא עם כבל כשאתה בוא מחובר ננסה בכבל, זה אתה יכול לשחק בלי. אני רוצה לנסות בלי כבל לא, אלחוטי אי אפשר בלי DS4, זה מה שאני אומר לך. מה קרה לסטרים שלי? מה הוא רץ תקוע? נו, זה מפגר זה, למה זה לא קולט את השלט? בבלוטות גם, כאילו... זה לא קולט הנה אותו, זה קולט לא אותו יודע, לא. אתה עכשיו בבלוטות בלי DS4? כן יכול להיות שכי אני לא ב... דרך איפה אתה משחק? נכון, דרך האקס... אולי DS4, הגיימפאס, לא? אולי DS4 כן דלוק ואני חושב שלא הוא דלוק בואו ננסה רגע לסגור אותו לא, לא זה לא לא עובד, לא עובד לא עובד, עזוב אותך צריך להשתין ואני בא רגע, אפשר לעשות אליך ג'וין? יאללה משתין ובא טוב, נפתח בינתיים קצת בוא נעשה פרוסיד ונתן לזה להתדלק כבר
איי. How did that get in there? מה זה עשה? אני עוד שנייה, עוד שנייה מסיים אחי. אה, צריך גם שם. מה זה? Vincent, nice. It's a sketch. Grab the other one. Ah, the simpler days. It's nice to have limitations. Yeah, but what about creativity being stifled in the world? Huh? Why is there a delay? Two knobs. You'd be surprised. Just have to learn to, to make something great. How do you reset? Wait. Nice. תראה שזה נשאר קצת כמו בצעצועים באמת. לא יודע, מה מציירים? כן, כאלה זה טוב. ברגל ארט. רגל של ארט. ארט. טוב, עכשיו תורי. תורך. היי, רגע. רגע, רגע. רגע, מה זה? היי, אוקיי. אני. את זה אני רוצה. רגע. אומייגאד. מה זה? זה? הם רציניים? היי, היי. אה, זה הרגע אותי. אורייט, אורייט! סורי! הייתי קרוב מדי. קוקו, ריקו, קוקו. אוקיי. What a cute piggy bank! בוא. יש פה צ'אלנג', בואו. רגע, מה זה? זה הספרים האלה. אוקיי. בואו נעשה צ'אלנג'. ווינג בט. סווינג. Watch out, man. I used to be real good at this. I know how to bat a ball. Not as well as I do. איך אני אצא למטה? לא הבנתי. אה, זה כל אחד לעצמו. היי. אוי, זה קשה. אורייטי. בואו, יור אאוט אוף היר. לא. נקסט. בינגו. נו. Nothing to it. I knocked that out of
of the pack. You did. This time. עוד אחד, עוד אחד. Fucking hard, the shit. I'm sending you home packing, Cody. No problem. Yes. Face it. No. Almost. Simple. אה, זה לא לצד הנכון. נייס! I got this! Oh, rubbish! לא! אין לך סיכוי. That's right! זהו. Easy! Come on! Cool! That's done! שלושים ואחד. אחי, היה לי שם רצף, לא פספסתי, זה טס, זה טיק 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 טיק. כן, אחי, זה נהיה מהיר, קשה. לא, מה זה פה? Need you, buddy. אה, נכון, לא שיחקנו את המשחקונים שפספסנו. בסדר, בסוף לא? בסוף תחזור הכל מה שפספסנו, לא? יאללה, ספינר. ספינר. פיצ'ט ספינרס, אני בואה רוז. Let's try them out. Really? They only spin, you know. We got a fly with them. Real world, yes. כן, אה? פריטי שואו. What? Okay, that's pretty cool. I told you they'd come in handy. I love them. Spin, what happened, man? Spin away, man. Ah, it's okay, okay. A waterfall of balls blocking the way. Let's find a way to shut it off. Okay, סגרתי פה צינור. אני מגיע לסוף, אני מגיע לסוף. לא, אה, אני לא. Yep, it's a whole pit of death, of course. את זה עשית, נכון? כן. זהו, נראה לי. אה, יש שם. אומייגאד. בסדר. It's good. אז הכי גבוה אפשר. וואו. בונסי קסל. מה זה החורים? אה, החורים מעלים אותך. האוויר כאילו. רגע. נייס, טוב. וואו. וואו. אני הולך פה לחוף, אחי. מי בא? אנחנו בחוף ים. חוף הים. אז זה נהיה אלה, זה די מגניב. אפשר לקפוץ מזה. איך עשיתי את זה? פאק. שיט. אוי לא! Oh my god, Fall Guys! מה הקטע של הזה? אתה חושב שיש שם סודות? אני מת! אי אפשר להגיע לשם. מה זה שם? אי אפשר, אי אפשר.
אנחנו בתוך הפתיח. אני אף את זה. ווטרמלון. אני אף את זה, אני אף את זה. אה, פאק. אה, זה קליידוסקופ, אחי. אומייגאד. מיינד פאק. וואט פאק. קול. קליידוסקופ! פריקינג קרייזי אין היר. איטס ג'סט אן אילוז'ן. אין פה כלום? פאק. אילוז'ן? אני אבאוט טו ת'רו אפ אין היר. ריאל. איזה קול. וואו. איזה פסיכודלי. אה, מתתי. חזרתי שאפשר למות. אומייגאד, אחי, המיינד פאק. כאילו אם אנשים נהיה להם, יש להם מחלת ים, אחי. אה, יש לנו פיצ'ט ספינר, לא? לא, זה לא פה, סורי. תעמוד בצד השני מלמד. רגע, מה? אוקיי. אתה רואה אותי איפה אני עומד? אתה רואה שיש עוד נקודה אחת? תעמוד עליה. אה. הבנתי. קול. סקור קול. I love this art. Double rainbow. Oh. Okay. פה? בוא למעלה? כן? רגע, מה? אתה צריך לחבר את זה לזה? תרד לבטה. אה, סוב. קול. What the hell? What's real anymore? Oh my god. Keep it together, Cody. What is going on, bro? Oh, finally! What is this place? The heart of the kaleidoscope. Let's look around. Okay. Hey! Ah, nice. But... let's go. אה, סבבה. לא, תחזור. נייס. אוקיי. Now you go. פה, לא? Where? I don't know. אליי, לא? ככה? עצור. כן. ואז מה? קח אותי לאנשהו. מה אתה צריך? אתה יכול... זה לא יעזור לך. אתה צריך את הצד השני, אני חושב. אתה אומר. אשכרה זה רק... איפה המדרגות האלה הולכות?
קנסל. אני יודע, אתה צריך לעלות על הצהוב ואני צריך לקחת אותך לכחול, נכון? רגע, אתה יכול לעלות במדרגות עד למעלה. מי? אתה. תעזוב את זה שנייה. אני יכול, כן. אז תנסה. אוי. אומייגאד. אוקיי. מה? איי, שיט, אני צריך אותך לזה. רגע, אולי נעשה עכשיו? לא, לא, אני צריך להביא לך את הצהוב, ושתעלה על הכחול, כאילו. אתה רואה שהצהוב והכחול נראה לי מתחברים. איך? כאן, אתה רואה? אז תעלה על הצהוב. אה, אוקיי. אני אשים לך אותו איפשהו ש... סבבה, סבבה. כן, כן, כן. אוי, לא. אין לך איך. יש לי איזה מני, רגע. אני צריך לרדת. יש לי רגע. אני אמתח את זה שנייה. ואז תרוץ. ואני ארוץ. לא. היי. אני יורד אז. כן. זה זין זה. אז אנחנו מתחלפים עכשיו בתפקידים. קר את זה נראה לי, לא? אתה תעשה את ה... אתה תביא לי את הצהוב. הצהוב, תביא אותו לפוקה. ואז תחבר אותו עם הכחול. נייס. זהו, אז אנחנו עונים למעלה. בוא. אינו? אה. אומייגאד. מה זה? תתפוס את הצד השני, אחי, לאן אתה הולך? אומייגאד! מה לעשות? אה, צד שני, סבבה. רגע. אחי, משהו פה באמת לא עובד. אה. אומייגוד. פריטי קול. Oh, you're a doll, Cody. You have nothing to throw up. He did throw up. Oh, it's clay. Oh. Yeah, weird. Doesn't smell. Oh, look. There she is, the elephant. How on earth do we get her back? Ah, that's easy. We just have to get to the magic castle. Which I built, by the way. You built a magic castle? Yeah. Yeah, you're not the only one in the family who can build cool stuff. Oh, really? Yeah, really. And that thing right over there, that'll take us straight there. You're sure? Yes, I am sure. Would you just trust me? I'll try. Thank you. Collaboration. טוב, בוא נראה קודם מה יש פה. Let's clear the way for the handcart. We have to lift the barrier first. Do those dolls control it? Whoa, whoa. Working. I bet there's more. Well, that's not how chimneys work. אה, מפיקת אחי, תהיה לי בריא. מה זה? אשכרה. אתה יכול לעבור בתוך הארובות. אני בבושקה, אני בבושקה. בבושקה. זה מטריושקה, מטריושקה. זה לא נותן לי להתאפס על זה, אה? זה לא נותן כלום, כן.
אוי לא, נתקעתי, נתקעתי. אוקיי, אני בסדר. איך עולים על המטוס הזה, אחי? יש מטוסים, כן. משולש או משהו? הנה. אוי לא. אחי. מה אני אעשה? רול. דו עבר רול. אני לא שולט על זה בכלל? אתה שולט על זה? אני לא שולט על זה. לא. כן, על לאן הוא נוסע? הוא נוסע לבד, אתה לא רואה? הוא נוסע במעגלים, אבל אתה יכול לכוון אותו. כן. לא, אתה לא. תעזוב, תראה. זה סתם נראה לך. אני מגיע, אני עובר אליך. Let's go. Oh my god. הנה, תראה, שנינו בצד שמאל, זה לא יעסק. נכון. צודק. טוב. יש גם כבל, אוקיי, אוקיי, הנה, מצאתי אחד. כן, יש לנו, נראה לי את כולם, אחי. לא, הנה, יש לי פה אחד, יש פה עוד משהו. לא, נראה לי שזה הולך פה. הבילדר, זה הגיוני. איפה יש עוד משהו? יש לי עוד אחד. אנחנו צריכים להתאים את זה לפי הזה. כן. מה יש אצלי? סתם מישהו. גם זה סתם מישהו. רגע, אבל היה שם עוד משהו. רגע. תראה איזה קטע, זה בחורה שמתנשקת. יש פה עוד משהו, יש פה עוד משהו. מה זה? היא רוצה לתת לו נשיקה. אני יכול לעשות זום אין, זום אוט. יפה, אז לא השוטר פה. פה צריך לבוא הבן אדם הזה. מה זה עוזר לי הזום אין הזה? הנה, פתרתי את זה. איך מפעילים את זה? Can't get going with this barrier in the way. Oh, what's up with those dolls? איך אני מסובב את זה, אבל? מה? איפה מפעילים את השטות הזאת? זאת אומרת? שמתי את הבובות, עכשיו צריך להפעיל את המתקן איכשהו. למה זה לא שם לי את הבובה? אוקיי. לא, אחי, זה לא עבד כי זה נעול, לא? לא, אולי לא שמנו את הדברים כמו שצריך. אבל זה נראה לי הגיוני שהוורקר פה, זה הבחורה שהיא רוצה לנשק. זה נראה שיש פה מסילה כזאת. היא רוצה לנשק אותו, אתה רואה, והוא רוצה לנשק אותה. כן, אבל המסילה צריכה להיות בסדר הנכון, לא? איך מסובבים אותה? אין מושג. אולי זה לא בסדר הנכון. אולי השוטר הולך שם? אני אגיד לך. מה זה? שרק. אולי יש לך... קודם כל יש פה שניים שאוהבים, כאילו. נכון, שמתי אותם. איך שמת אותם? איך יוצאים מהבבושקה? אומייגאד. יש פה רמז לזה. אחי, הרכבת. אי אפשר להזיז אותה. תעשה. נכון, אוקיי. אוקיי, הבנתי, נראה לי את זה, זה חשמל. חסר לנו מקום אחד לבובה. אולי אותו צריך לשים בשביל לסובב את זה. ואת זאת נעיף רגע. תשים את הוורקר. איפה? פה. לא, זה נראה לי פה דווקא. ואז יש לנו אחד ספייר כאילו? שצריך להיכנס פה. נכון. חסר פה איזה משהו, כאילו. זה דרך להפעיל את זה. כנראה שהוא לא פה, כנראה שהוא פה.
אולי ככה מפעילים את זה? ואת הוורקר נשים פה? רואה, הוא מפעיל את זה, הוא מפעיל את המתג. זאת אומרת? הנה, נייס. או. מה? סובבנו את זה אחד. עכשיו אולי מתקן להתנשק. כן, עכשיו... כדי לעשות מתח. עכשיו את זה אנחנו נשים, נכון? ואת זאתי. קול. השוטר. קול. אוגו. אתה עושה ואז אני עושה, לא? צריך לעשות לפי הסדר כזה נראה לי. אבל מקודם זה הכחול בצבע שלי. אתה מבין מה אני אומר? רומנטי. נראה לי פשוט תלחץ מלא וואי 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 וזהו. לא נראה לי. הנה זה הם עושים. טוב אני אעשה מלא וואי יאללה. כן כן כן. וואו. כן. סאצ' א קול גיים. Best score of game ever, yeah, it is. A sleeping dinosaur? What happened to your straight to the castle route? I didn't put the dinosaur there. Oh, whatever. Let's just find a way to clear the track. What? How? Maybe that one can help us. Yeah, or eat us. Omangasaur. I wonder why this doesn't work. There's so much stuff here. Hmm? Oh my god. You go for the small red one on the platform. What? Cool. Ah, you need to take it. Listen, listen, listen. Come here, come here. Come back. Take the thing on the right. Yep. Yep, take it. Take it. I can take it. Okay. No! Oh, oh. אחי, אתה לא יודע למה זה הרג אותך. Now this one. Now this one. What? Bring me back. No. כן, כן, אתה צריך change it. Okay, now wait a second. Okay, now change it. This is so cool. No, what? It's blocked. Oh. I need to change it back here. But then you can take it. Ah, yes. You still can. Hmm?
אוקיי, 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 דייוויד, דייוויד. אוקיי. אוקיי, אוקיי, אוקיי. And then what? Now what? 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 Go back. Go back. Now wait, don't change it yet. I will tell you when. Go down. Yeah, no. Don't change it. Now change it. Oh fuck. Okay, that's fine. Now release it. Now we change it back. Yeah. Now change it back. Nice. Okay. Wow, this was cool. This was actually cool. Cool. Okay, wait a minute. Oh my god. Alright! Yeah! Just almost went extinct. Hang on, one moment. Okay. Die! Okay, now what? Drop. What is this? Okay. No, wait. Okay, this is like... I can grab it. No, bring it out. Now jump. Again. Mr. Dino, I like that nothing level. Whoa! Brr. Dude! Maybe try a mint, okay? Just out of courtesy. Alright, coming through. Just out of courtesy. Press Y. One moment. Please. Okay. I wonder why didn't it work. It did highlight it. Like why didn't it play the sound? What didn't work? For ever. Custom sound. Something I did for the Jutarino. That's why.
עשית ראש, אוקיי. I know, I'm waiting for you. פרס וואי, פרס וואי. Why, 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 why? Odie, why do I smell smoke? Smoke? I don't smell anything. Your nose has always been sensitive. Oh, yeah? So why do I see fire ahead? Uh-oh. Oh, no. With a sheep. May, take the other one. Look at this. Nice. I feel like a hamster. Yeah, well, look at the bright side. At least all the toys that I bought Rose are finally coming in handy. Yeah. Like that one over there. Yeah, it's just a silly toy. Yeah, right. Wait a minute, I want to shrink my camera a bit. What? To shrink my camera a bit. Okay, let's go. Shoot everything. Other side, let's shoot that thing. No, why? Because we didn't shoot the things here. Shoot everything. okay, fine. Here we go. Steer straight, mate! Close up the steer straight! Yeah! I'm liking this firepower! Big moves, incoming! Get out of our way! Boom! You're out of here! Oh my god. I tried to shoot it. We got it. How are they even operating those things? I'm sorry. Where we're going? Okay. בסדר. תגיד ימינה. שמאלה. ישר, תזה ישר. אוקיי, תיק. קול. Let's take the right first. כן. אוקיי, now the one in the middle. Oh, mate. Careful, don't sink our boat! Okay, yeah, I'm sorry. Get the first, the right one. Let him get to the... Can. No! Drive! They're shooting us! We need to drive! We need to fight! Stop being a wuss! אחורה! Back? No, forward. Do the spin. Yeah, do the spin. forward. Now you back. Now I back. Motherfucker, we got it. Nice collaboration. Yeah. Nice collaboration. נתקע לו. בוסטיים. נתביק אותו. בוסטיים. Are you ready? Wow!
Wow. And no HP. Ooh, yeah. It's fine. Penguins. Hit the penguins. No, don't hit the penguins. Hit the penguins. No. Hit the penguins. No. Hey, little fellas. I'm not shooting penguins. Hit the penguins. I'm not shooting penguins. You can shoot them. What I'm are not you doing? I'm not shooting. What are you doing? I'm not shooting penguins, bro. They're so peaceful. They're so peaceful. I'm not shooting penguins. Penguins. Let's go. Fire them penguins. Right, go right. No, fuck you. Bro. No. Kraken. Maybe it's just doing some stretching. Shoot the Kraken. We are so bad. We didn't hit it once, bro. I didn't even see if we need to shoot it or escape it. Whoa. Now we have full HP. Shoot the fucking penguins. You this didn't. Is why we lost. You didn't shoot them. No, it's toys, it's only toys. Get out of our way. The other one. It's too late. Shoot the box of slime. Wait. Go back. We can't go back. We can. Okay, shoot the Kraken this go time. Go left this time. Okay, but it's gonna be another arm of a Kraken, you know, on the left. Nella. Okay, let's go right. Shoot it. What do you mean shoot it? Turn around. We got it. Nice. That was not nice. Bro, where are you steering? Drive! Where are you steering? I'm not steering, you need to drive forward. אתה רואה שאם אתה עושה קדים... אני לא מבין את זה, אחי. אתה עושה קדימה כאילו? אני עושה קדימה, ולצד גם. אין לצד. מה, לא הבנת איך זה עובד, אחי? הבנתי ששתינו מזיזים את זה, אבל זה גם זז לי לצדדים. לא, זה לא... אני עושה קדימה אחורה, אתה עושה קדימה אחורה. נכון. אם אני עושה אחורה ואתה עושה קדימה, אנחנו פונים שמאלה. אם אני עושה קדימה ואתה אחורה, אנחנו פונים ימינה. לא יודע, זה עבד לי גם שעשיתי. רגע, ואם אני מפסיק לזוז ורק אתה עושה קדימה, אז זה זז לאט שמאלה, כאילו. הבנת? לא מסתובב במקום, כאילו. אנחנו טובים. Oh my god, how? צריך להסתובב. כן. You do back. איי. אליו, לפרצוף שלו. כן. It's working! Keep firing! Nice. Now you back. Back. You back. Nice. Oh my god. What? I don't know. Oi, shoot the tax. The hand. Oh my god. Oh my, nice. Charge your shot. Charge your shot. Shooting. right. Watch where we go. Back into storage toys. Wow. I'm trying to get away from the red.
כן, הבנתי. We need to drive also. We also need to drive. No. We can drive. You think? Yeah, why not? Maybe. We can reposition. Maybe, maybe. It's shooting on us, so we need to move, you know? Okay. Okay, now shoot him. Shoot him. We are far. He can't shoot us. Okay. Back. Oh my god. Okay, we did it. Go back. Go back. You back. Shoot that. Yeah. Okay, nice. Go forward. Now shoot him. Now I shoot him back. Yeah. Yes. Shoot the boss. The hand, of course. The other hand? The other one. Drive forward. Ah. Escape the hand. Okay, spin. Where is he? Right. Fine, we need to shoot the hand, huh? Okay. You do back, what are you doing? Okay. Stop driving. Or like do back. Okay. Nice. Now I do it back and forward. No. Both forward. Go to the fucking hand. Yoppy Benson. Good tip. Okay, I will do it. Of course. Fuck you, hand. Oh, dude. That was not nice. Hand. Ah, okay, long shot. Get the boss. Okay. Get the boss. Now I'm starting to feel sick too. Just don't throw up now. Shut up and keep the hand. The other hand. Shoot him! Now it's gonna be done. Go back? I think it's getting higher! How can you tech? That's it. Sheesh! Nice. Don't ever buy Rose a toy with more than two arms again. Like I said, in the real world it was cute. And did not try to kill me. Nice. Punk. Hey, this is kind of like that haunted house ride. Please don't remind me. You were so scared. You didn't like it either. Yeah, the worst first date ever. But we survived. The balloon. Oh, we survived this ride too. Oh, what is this? The bridge isn't supposed to be up. Gosh, it's winched by a balloon. Hey, that's Rose's balloon. Oh, yeah, I hate that creepy balloon. Why'd you have to buy her that? Now we can't get to the elephant. There must be a way to lower that bridge. It's all because of you. Hey there. Hey. The bridge is only lowered for visitors to the castle. Oh, good, we are visiting the castle. Are you here to see the queen? No. We're here to see the elephant. Oh, which elephant? Oh, Rose's best friend, Cutie. The elephant over there. That's the king. That's the queen. The queen. Huh? Oh, God, that's right. Yeah. Rose gave the elephant a crown. You know, a queen's crown. So Rose made the elephant into a queen? Yeah, I guess so. It's her favorite toy. Oh, perfect. So now we're killing a queen. Pardon me. Killing who? No. She said you're chilling. Yeah, chilling with the queen. Chilling with the queen. Chilling with her, right? I see. Well, all visitors must prove themselves worthy of an audience with the queen. Get a ball over there.
and use it to pop the balloon. And then you will be granted access to the castle. Pop the balloon. Thank you. Easy. Yeah, let's go pop that creepy balloon. מה קורה פה? בו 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 למה זה כזה לאגי? איך מפעילים את זה? אני ממש בלאגים, אחי. תגיד לי גם לך זה בלאגים. תנסה להזיז את זה מן השמאלה. לא בלאגים. תעשה תחץ רק שמאלה, רק ימינה, כזה ימינה שמאלה. זה לא עובד לי, אחי, אני כאילו... זה מוזר. טוב, אנחנו צריכים ביחד, אז תהיה מוכן על זה. למה צריך ביחד? תפעיל את זה פשוט, ואני אדחוף את זה. לא, זה ממש בלאגים. תפעיל רגע אצלך. תפעיל את זה, את הכדור. כן, שנייה, סליחה, יש לי טלפון. לא יודע למה זה כזה, נראה פשוט לא טוב. אוי. אל תזיז, אל תזיז. אני יכול להזיז לבד. אין, אחי, יש לי לאגים, זה קשה, זה קשה. אל תזיז אז, אז אל תזיז. אה, אתה חושב שאתה יכול להזיז לבד וזה יספיק, אתה תספיק להגיע? כן. בוא נראה. למה לא? כי נראה לי שזה כל הקטע שאנחנו ביחד. שקרה. מה? זה לא עשה כלום? כן, הנה. זה העביר את זה לפה. אוי, לא. אה, זה בסדר. רגע, יש לי טלפון. They all look connected to each other. Well, let's find out. Okay, let's get this ball rolling then. The fuck ball. Super hard. I need you for this, yeah. אני איתך. טוב, בוא ל... בוא ל... מה זה? בוא לפה. ותס... לא, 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 לא! אומייגאד. סבבה. עכשיו תוריד, עכשיו תוריד את זה, עכשיו תוריד את זה. God. Wow, that was a launch. Nice. זה אתה שיגרת אותי כאילו. חכה כן, שנייה. כן, אבל אתה צריך לכוון. Wow, אני יודע, רגע, אני לא יודע לאן לכוון. נוסה. לשם, לא, לאן אני מורחב? כן, זה היה בסדר, פשוט יותר גבוה. רגע. אה! אה, אפשר לזוז, מלמד. אה, לבלון, אוקיי, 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 הבנתי, הבנתי, הבנתי. רגע, חכה, אני אגיד לך מתי? עכשיו. אה. אה.
אוי, בטעות. אין אחי. לא הספקתי לכוון את עצמי. כן, כן, כן. סע. טוב, עכשיו אתה קשה. זה היה סתם, לא? לך על זה, עכשיו אתה קשה. רגע, יש פה כדור פה. נו, כבר, לך לקשה כבר. קשה זה... סליחה. גבוה מדי. וצריך לחכות שיפתח, רגע. רגע. אתה יותר גבוה צריך. כן, כן. רגע, רגע. טוב, נו. אומייגאד! עוד בגובה. לא הספקתי לכוון, רגע, כי זה לא אינברטן. הנה. עכשיו זה ייסגר בדיוק כשתגיע. נייס. לטס גו. מה זה עשה? זה מה שהיה צריך לעשות, אוקיי. עכשיו תפגע ב... לא, זה לא. זה לא. זה כזה. אין לי סבלנות. קודי, hop on! Oh no! מה? אני אמור לכוון את זה. אוקיי, לא הבנתי את האיזון. מה? זה איך אתה קשים? אני כי אני מזיז, כי אני חייב להזיז, יאנו. פשוט חלש אני לוחץ על הג'ויסטיק. לא לחצתי כלום. איזה עזי. עכשיו פה. רגע, איפה הצ'אלנג'ים? רגע, רגע, אחי, זה לא הגיוני. איפה הצ'אלנג'ים? טוב. איפה הצ'אלנג'ים? אתה אומר שפספסנו כאילו? מה, אז תראה איזה מפה ענקית, איפה כל הצ'אלנג'ים. אולי עוד לא הגענו. טוב. אומייגאד. אומייגאד, אני רואה מה אנחנו צריכים לעשות. אני בא. אנחנו לוליינים עכשיו. אוקיי. אתה לא אמור ללחוץ וואי כזה? אני כן, אבל זה היה רחוק. כן, כן, שנייה, אני צריך להתנדנד. זרוק! לא, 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 רגע. רגע, אני צריך להתנדנד עוד. וואי, זה קשה. עם הכדור ביד. נייס. וואי, יש לי כדור ביד. מסוכן. Alright, we made. Now to the slingshot. מה? מה זה היה? Oh my god. רגע, חכה. טוב, אין פה כלום. וואי וואי, מישהו ש... מספים אותי, אחי. רגע. היי, רן. מה אני עושה? נגמר לי הטאבה, כי ה... take this. Oh my god. איזה רצח. We will. Thanks for your help. Yeah, thanks a lot. Let's get to the castle.
אשכרה כל המקום הזה ולא היה פה זה אחד? אין, פאג רציני פה עם, עם החומה הזאת. זו את החומה, יאללה, אתה... כי אתה התחברת אליי, אז... אני כן. מארח, אני אקלה, אתה אקלה, אני אראה. כנראה. Oh no! I forgot! I never finished building the- Straight to the castle, huh? Yeah. Just like I planned it! Straight to the castle! See? The castle! The elephant! She's up there! Yeah, the gate must be nearby. Come on! What? Susim! נט מי... לא מאמן... ברו. ברו. איזה אכזבה. מה יש פה ביער? אה? בוא בוא. רוצה להגיד לי שאין פה כלום? זה פשוט מחברות שהיא צבעה. אין פה כלום. Nothing. Nothing, nothing. Oh man. Wow. You and Rose built all of this? Yes. We sure did. It's not bad, Cody. Not bad. Yeah, train. Oh. Some kind of bird. Yeah. Cody Express is the best ride in town. Oh wow. Interesting. Oh yeah. And it's got the best views. I think I'll call this train the Mayflower now. אנחנו הולכים. This will take us near the gates. אה, רגע, זה חלק מהמשחק. Oh no. ירדתי. כן, לא יודע, אחי. יש פה צ'אלנג'. מצאת? כן. נייס. Bird star. רגע, מה יש פה? מה זה? There's the castle gate. Up there. All right, buddy, let's get you out. רגע, אני עוזר פה לוויליג'ר. אני לא עזרתי לו. הוא התקבע שאני באמת, עכשיו הוא יעוף לקודם. Okay, this time I'll aim! He came back to the corner. Oh, no! It's all the time. Man, you have the worst luck! What the heck? Come on! 3D, what's that? Squeeze the bird squeeze to the make it sing. My bird's gonna win! Whatever, my bird is better than your bird. Ah, it's my guitar bird hero. Cuter! Oh, sure. Well done, buddy. Squawk, squawk. I'm starting to get this music. Oh, hello. Almost there, buddy. Please. Oh my god. בשתיים. אין, אני פשוט, I'm a god at guitar hero. זה היה קל, זה היה קול. לא, זה באמצע, אני אוכל סרט על ה-X ריבוע הזה כל פעם שיש את הדברים האלה. כן, כן, כן. אני בתוך העוגה, הרסתי להם את העוגה. הם שונאים אותי! איזה איש נוראי אתה. תראה, חירבתי להם כל חלק אפשרי בו גם. וואו, זה ענקי פה. כן. אני לא יודע לאן ללכת קודם. רגע, לפה אי אפשר.
ראיתי פה צ'יינס מקודם. או. מה זה? או. אה, יש פה תותחים. מה, ואני צריך ללכת עד לשם? הם לא רציניים. הם לא רציניים. איך? בוזאי. היה, ראיתי עוד צ'אלנג', ראיתי שם עוד טופים. מה היא אומרת כשהיא מוציא אותו? איפה הטוף? ראיתי שם טוף מקודם. אה רגע, מפה באנו. נכון? כן. איך עליתי מקודם? אה, מפה. הרכבת הרגה אותי. עם גאון לדור. אה, יש פה כפתור. אני משגר טילים. נייס. אולי אתה יכול לרכב על הטיל? בוא לפה, אולי אתה יכול לרכב על הטיל? איפה אתה? תלחץ ג'ויסטיק שמאלי. אה, אתה בצד השני. אתה לא יכול לעלות על זה. אולי מפה, אולי מהכפתור. אז רגע, אתה אומר שסתם עברנו לצד שני מוגדר? יש שם עוד דברים כאילו? לא. לא, זה לא מה שאמרתי. לא, סתם, אני מנסה. לא, ראינו הכל, ראינו הכל פה. אני חושב שראינו הכל שם. הנה, יש פה מדרגות. אה, הנה, מפה פותחים את השער. אז תכף נבוא לפה. יש פה ג'נגה, אחי. אוי, לא. דומינוס, או! סתכל, סתכל. הפלת אותו. לאבדון. ממש. הנה טוב, הנה טוב. מצאתי את הטוב. כן, זה לא לזה התכוון. אה, אשכרה. זה מביא אותי לפה. מה זה? לא, זה להתקדם במשימה. אה. אתה אומר מחכים עם זה. אני אומר, בוא נראה רגע מה קורה פה בציור, וזהו. מה זה הציור? טוב, זה בקושי עובד. ייקח שעות להוציא מזה צבע. מה זאת אומרת? ביוטיפול. אה, יש פה כפתור. אה, עושים ככה. מה? מה זה עשה? השפרצתי על הזה. ואז ניקח קצת כזה צבע. ומה זה? לא הבנתי, מה זה הציור למעלה? אה? יפה, בוא נצייר אותו, מה? את מה? לב? ציור למעלה. אה, אין לך. אני לא מבין. סבבה. טוב, זה נחמד. הנה, פה יש כפתור, מה זה הכפתור הזה? אה, זה שם את הציור שלנו. אוקיי. איזה ציור מדהים, אה? וואו. וואו, אלק. בום, יפה יפה. טוב, סבבה. בוא לסיפור, יאללה, בוא נסיים את ה... תראה, שאני אעשה פה צבע על הכל, אה, זהו.
רגע, אני אעשה למעלה, אני אעשה למעלה ולמטה. תוריד את זה. אוקיי. אוקיי, אוקיי. סבבה. את מה אנחנו אומרים לשבור? לא יודע, זה לא נותן לי... כנראה שאת זה. May, I got an idea. Let's go bowling. Well, the most polite thing to do is knock on the front door. Ah. Ah, okay, אחורה, קדימה. אחורה, קדימה. גם אתה מחזיק את הג'ויסטיק חזק? עוד אחד. עוד אחד. בם. נייס. We're in. Wait, wait, wait. We're not here to cause trouble. Yeah, yeah. We're just here to see the elephant. The elephant in the room. How dare you insult Cutie the Third, Queen of the Magic Castle. In short, Her Majesty. Oh, yes, we mean Her Majesty. Can you take us to her? Kind of urgent. The queen does not grant audience with peasants. Peasants? Whoa, whoa, back up. Who are you calling peasants there, buddy? Okay, I built this castle. All right, I even came up with the name Magic Castle. So if it wasn't for me, you wouldn't even be... Okay, behave! Excuse my underling, ma'am. Underling? Underling, yes. We are messengers from a land far, far away. We come with a very important letter for Her Majesty. Hand it over. Oh, well, We need to see Her Majesty in person. Why? Because they want to give the queen. Such a red. As a douche. Book of Truth. At your majesty's service, elephant the third queen of the magic castle. As a douche. Sucking up. Don't listen to him, all right? He's crazy, loco. He's lying. Oh, yeah? Then why don't you show the letter to Her Majesty, huh? Maybe I will. Okay, so the thing with the letter is it's kind of complex. Aha! Exactly. Because there is no letter. Case closed. Mom. Mom. May, you okay? Oh, not been this great in years. Gosh, Cody, why did you build prison cells? Well, because all castles have prison cells. Sorry. And make up the rules. Hey! Anyone hear us? Hello? Hello. Hello? Hi, Shira. Well, lucky for us. You're not the engineer in the family. Do you mind? What are you doing? I built that. Yeah, I can see that. The toilet has no pipes. Yeah? It's a toy castle. Toys don't go to the bathroom. They don't. Oh, I really should have skipped those beans. Come on, hurry up. I can't. Built this place. Where to now? Just turn right here. Gods! Over here, quick! Come on! I'm a wizard! Yes! I'm a wizard. Whoa! Whoa, ice orbs! May, I have cool magician powers. And I have
like I said. A magic castle. Cody, let's get ready. Let's get ready. Hell yeah. It's a different game. Oh my god. Oh. I know. It's like Diablo now. What? Okay. Oh my god. They can kill him. Ooh, this is my ult. The ult. Ah, Ashkara. You can't stop me, Kate. Nice one. Now let me through. You're welcome. Ah. Oh. Huh? Ah. Oh. Fire. My teleport. Me. Oh Lord, I'm here. Okay, okay. We'll stop. Yeah, it's really good, Shira. You should play it. Teleport. Now make watch the me. Things, bro. Ah, it's a deck. Ma- now watch me whip. Watch me, Nene. Now watch me whip. I actually have useful power. Oh, yeah, it's the tower. It's the cell. Cell. Tamuto. Nice. I'm sorry, they want to shoot me, bro. I need to kill themselves. Ah, so. No, I got top. Ah, they're all over top. עכשיו אתה צריך לפתוח לי את זה. למה? אתה יכול לא... אה, הבנתי. Oh no. אני רוצה לשם אבל. Looks like you're not the only magic user. There's only room for one orc magician. איך להגיע לשם?
play the demo mini boss. Yeah, we also played the demo. Take a chill pill. Which was cool. And more lava. You're just mad that you have to rely on me. Oh, stop it. Well, don't worry, May. I will get us a lava. Ah. I zigged instead of zagged. It pushed me, yeah. Can. When I go from I'm dashing to my death every time. Oh my god. Oh no. Ah! What is that? What the? It looks like a baking doll! That wants to crush us! Run! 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 Why did you buy that creepy toy for Rose? I didn't! Help! Mom! Ah, damn. Oh my god! You're all toast! My hell! אני אמור לעשות ככה, סטלס חשבתי שאתה אמור לפתוח עם משהו. אוי לא. Bye bye, doll. Great doll. The Terminator. Ah, Kenza, yeah, it's the Terminator. When he dies, he's going into the lava. He's like, okay. Terminator. I need to. Okay, I will do it also. Shira, you still here? No. יכולה לראות מה דיסקורד מאצל יונתן. מעניין שזה לא עובד, ההתראות ששמתי. את עדיין פה אשכרה. כאילו, שמתי לעצמי שזה יעשה צליל. סליחה. וזה לא עובד. צליל במה? ההודעות של טוויץ' כאילו? כן, פה. אז כאילו פתאום... אז כאילו הפסיק לעבוד. זה ממש מוזר. בוא נסגור רגע אותו, נפתח אותו שוב. עכשיו זה כן עובד, סוג של... בוא נראה עכשיו.
נשמע זה אחד הזויים. לא, לא עובד. אמיתי. היי. It doesn't work. It's supposed to do sound. To make sound. Blah blah, yeah. And it doesn't work. It kind of annoys me. Maybe... Now? It doesn't make a sound. Something is broke. Broken. It's supposed to make sounds and it doesn't work. מה זה היה? אוי, השלט שלי התנתק. נראה, נגמרה הסוללה. So stupid. This is so stupid. You see how it makes a sound when I open it and afterwards it doesn't work. And last night I put a custom sound and it did work. It's so stupid. Sound למה? להודעות בטוויץ'? כן. איך אתה עושה sound להודעות בטוויץ'? עשיתי בתוכנה כזאת שאני משתמש. עשיתי סט, ראית, עשיתי סט. עכשיו נגיד אני כותב פה. אולי כי אני מוד? בוא נעשה רגע אנמוד. לא, זה לא קשור. מוזר, זה אתמול עבד לי. יש מתי שאתה לא שומע את זה באוזניות, אתה שומע את זה בדרך המחשב או משהו? לא. מה אם אני ממש אעשה לעצמי פינג? וואו, זה לא עושה סאונד. לא, איזה משהו נדפק לי עם זה, עם הסאונדים פה, אני באמת לא יודע להסביר את זה. לא יודע. לא יודע, זה מעצבן קצת שזה אתמול עבד לי ועכשיו לא. נעשה play sound, enable זה show in mentions alpha 0 custom sound. בסדר, אמור היה לעבוד. לא משנה, טוב, אפשר להמשיך. רק רגע. Yeah, it doesn't work. I don't know why. תסתכל, תסתכל שלי על למה זה לא עובד. אין לי מושג, אני לא יודע מה עוד לעשות חוץ מלסגור ולפתוח את התוכנה. כאילו זה אמור לעבוד. אז כאילו היא לא עושה סאונד, כאילו משום מה. מה זה פלאגיד? לא, זה תוכנה שמביאה לך רק את הצ'אט, כאילו. זה נקרא צ'אט ארינו. אז עשיתי שם קומנד שכל הודעה ששולחים עושה צליל. יש קטע כזה שזה עושה לך פינג, התוכנה. כן, הבנתי פשוט. וזה כאילו לא עובד, זה אתמול עבד לי. וזה עכשיו לא עובד. הדיפולט דיווייס שלך בסאונד זו האוזניות, אתה צריך לוודא את זה. איפה, בתוכנה? בווידאוז. אתה לוחץ מכה שימני
על הרמקול, על האייקון של הרמקול, למטה. בטס כבר? נו. אז יש לך סאונדס. אתה רואה מה אני מדבר? נו, אז מה? אז בסאונדס תלך לפלייבק ותראה שהאוזניות זה הדיפולט דיווייס. כן. תעשה על זה בקש שבלי על האוזניות. עם דיפולט. תראה שזה מוגדר. מוגדר. אז לא יודע. זה פשוט לא עובד, כאילו התוכנה, משהו נדפק בה. היא כאילו החליטה לא לעשות לי סאונדים, כשהיא צריכה. טוב. אוי, סגרתי את זה עכשיו. לא יודע אחי, קצת מוזר העניין הזה. והנה כשזה, זה פתאום כן הוא עושה לי סאונד, שהוא נפתח. אולי אני צריך להתקין אותה מחדש. אולי? יאללה בוא. The immortal troll. אי אפשר. צריך לגרום לו לפגוע בזה. מה? לא יודע. אוי! כן, המטרה לא הייתה לקפוץ לתוך הבאר של האש. נראה לי די הגיוני. מהר להרוג לו את הידיים. אומייגאד. הבנתי. אני מתתי. רגע. ביחד, ביחד צריך. ככה. What she said. That's what she said. למה אני עכשיו לא שומע את המשחק? אתה יודע שראיתי את הסטרים שלך? אתה צריך להנמיך את הדיסקורד, כאילו אתה צריך להנמיך את ה... תיאום משהו, לא יודע. שומעים אותי הרבה יותר חזק ממך. מחתי אותך. צריך להנמיך אותך גם פה. לא, לא, זה נראה לי מספיק... לא, מה עושים? משחקים שחמט? המשחק נורא חזק אצלי. צריך להרוג את המלכה קודם, לא? הפרשים. איך מתתי? צריח. מגניב, הם הולכים כמו בשחמט. הלכתון. מה זה? הם הולכים ישר, פרשים לא הולכים ישר. נכון, אבל... הם עושים אלים. אוי לא. Oh my god.
Done. Done. Greetings, Your Majesty. Hello. You don't need to bow. I'm Fruity the Elephant, Rose's best friend. Do you want some cookies? I actually love cookies. And do you not need to stop the basic cookies? Let's just do this. You sound unhappy. You can tell me what's wrong. That's what friends are for. Just a little bit. I love Rose, and Rose loves me. I don't want to die. I know, but we have no choice. I'm sorry. This is gonna be ugly. Oh my God. Where's Hakim? Escape shuttle. I love trash. Samson Street. Ah, the okay, the claw machine. You used to be good at this. Yeah, with dead boys, not alive, screaming. Why, the other machine? I need a fat. אוקיי, אני יודע, היא עושה סיבובים. אתה רואה, יש לה מסלול? בוא נשים את זה במסלול ונחכה שהיא תבוא. לא, זה לא במסלול. צריך עוד קצת למעלה. אבל המסלול שלה משתנה. כן, בסדר. מניאקית. היא תמיד עוברת פה. בסדר, נחכה לה פה. כן, תחכה לה פה. נראה לי שהיא בורחת מה... אל תדאג. היא תבוא לפה בדוק. תן לה! מה? לפני. זה כמו חלקן אמיתי, זה בלתי אפשרי. מה? למה זה זז? זה חוזר להתחלה נראה לי כאילו, כל פעם ש... תהיה מוכן. מתי? עכשיו. Maybe I can see it because of the legs, huh?
אשכרה ראיתי שזה תפס. Do you like violence, bro? Oh my god. Oh no. Oh my god. What have they done, bro? No, we gotta get her to the edge of the bookshelf. That's on the other side. Come on, grab her. Oh no. Oh my god. This is getting dark. Grab her. Oh my god, bro. Oh my god. This is so evil. Beach toy. Oh no. Oh my god. Oh my god. So sad. Bro, this is this is just evil. Shira Gam, no. Poor girl. Look at the toy. Bro, look what the... Poor this elephant queen, yeah. You're broken. Oh no, Kitty. I'm sorry. I'm so sorry you hurt yourself. Yes, he hurt ourselves. Such terrible parents. Alec, oh no. Alright, we gotta get down there. Quick. Before she stops. This way. Come on. Let's go get the fucking tears. Let's go get the tears. It doesn't work. Why doesn't it work? Cody, why doesn't it work? I wonder why. We just murdered her for nothing. Fucking Cody. Fucking Cody. What is this? Collaboration. Dancing in the tear of a child. Sorry that I did this to you. What? I know how to make people good again. All you have to do is this is the answer. Go on, how do we break the spell? All you have to do is collaboration. You're not ready for it. The work is better. Together. Your relationship. Thanks very much. You just whipped up our own ticket out of here. Yes, I did. Into smaller pieces. You put them together,
You get the answer. Oh, you thickhead and broke. Ole. You can't hear the game. Supposed to be, you can hear it. Nice. What? Oh, let us go. This is abduction. No, this is Dr. Atkins couples therapy. Prepare for the roller coaster ride of your life. Give us the ladder. Bravo. You refer to us instead of me. You're a team now. When I hear it. Good man. That will be our first stopping. Aha! Now, do you give each other enough time? Okay. You know what? We don't. Yeah, because she is never. Excuse me? I'm working for both of us. I can't be in two places at the same time, can I? Oh, unless you want me to clone myself. Clone your top. Time is limitless. That's ridiculous. You have no sense of time. Aha! Running and no sense of time. Good insight. Making progress already. Great. Get ready. Hi-ya! Woo! What now? Cuckoo clock. Man, you wish to cook clothes. Now you can. Nice, kagebunchen. According to no sense of time, you will now be able to control time. Yes. Yahoo! Oh, look at that. Nice. Whoa. Oh my god. Sense of time. I'll try, maybe I will hear it. I wanna see the cutscene. So, why do we follow those wooden dolls? The book said we have to make the two leaves. Okay, okay. So what? Let's just do it. We need Rose's letter to break the spell. I've no idea how can I do it. Turn back time. It's not from inside the game, cause. What are you talking to? Like that, it's like. And look, OBS. The audio is pretty strong. I wonder if I can. Nah, נגיד אני אנמיך את עצמי קצת, אבל זה האודיו של המשחק. זה הכי גבוה שיכול להיות. טוב, בוא נראה מה קורה במשחק. Okay, bro. Okay. Okay.
לא, לא. תעשה קלון לעצמך. תפתח את שני הדלתות. עכשיו תעשה קלון. אתה נתלה על זה ואז אני מזיז את זה. על זה למעלה. זה. מה אוקיי, מה זה נתן לנו? אפשר להגיע לפה גם ברגל. לא, עכשיו אתה צריך להרים את זה איכשהו, לא יודע מה שעשית, אבל אתה עושה את זה שוב. Yeah, it is. לשבור את זה? כן. לא אחי, אתה רוצה להגיע למעלה שמה. לא? כן, רגע. לפה. איפה? פה, לדבר הזה. כן. אז תשים את הקלון על הראש. אי אפשר, אה? לא, לא, אבל אני יודע מה לעשות, רגע, לא... אוקיי, כאן. נאו. אוקיי. נאו, יו... קול. אוקיי. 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 איך מגיעים לשם? ככה? הנה, פתוח לך. תעמוד על הדבר הזה, כן. הנה, אוקיי. נייס. עכשיו... אוקיי, למטה? קול, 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 קול. Very nice. Very nice. נייס. אני מצד שמאל.
תעשה עם הקלונים שלך. כן. ואני גם צריך לעשות. Oh man. Wow, wow. Yo. So pretty. What? Did we lose them already? No. Now what? I don't know. Did that book say anything about what we do if we lose track of those guys? No, he was just blabbing on and on about time. Oh, yeah. Hey, and you agreed with him. Well, it's true. They're never at home. Do you really think I'm choosing to be away from home? Not my choice. What do you mean? If I lost my job, we'd lose everything. Okay. But when you're never around, you lose us. Hey, look. There they are. Let's follow them. Day, it's you, you fucking idiot. Fucking idiot. Can I can die this themselves? Wow, it's huge. Yeah. Bro. אני מאכיל אותם את החזירים ואז הם עולים לקרקרה ויש לנו פול סטאק. פול סטאק. לפה? אוי לא. תשמע איזה מפה ענקית כאילו. פתחת משהו? It's beautiful! Excuse me, where is the other person playing camera? You can see over here, on the left. And I didn't find one challenge
Did you find any challenges? אני ממשיך את המשימה. הייתי חייב. Present simple is hard. Bro, what? תפתחת זה, כן. אה? איזה קטע זה, מחליף אותם פשוט. אני עושה כזה פה. Bro, Ziv, the thing we I did yesterday didn't work. What? Ah. I supposed to make it rain? Okay. What the hell? אתה צריך להזיז את הענן ואני מזיז את המים. Yeah, the sound. We didn't finish. Okay. I don't know if I wanna use Chetty, bro. Success once again! There they go! I wonder where they're going. המים האלה זה מים? לא. טוב, בסדר. בוא, אני זורם איתך, בוא. עשיתי הרגע, אבל זה לא... אה. מה זה? יש לי שם... לעצור את זה. סבבה. יש לי פה... אה! סבבה. תעשה את זה שוב. אוקיי. ואני אסגור את תפוס את הגשר. אתה צריך אותי? גם שם? אני אסתכל תכף. כן, יופי. זה טוב שרואים טוב. בוא, אני אגיד לך, אסתכל. זה פה, לא הדוריישן. אני... אוי, אוי! אני לא זוכר איפה זה, זיו. Output. Cool. Cool. Very nice. I wasn't whining. I'm pretty sure this is the way. Yeah. Show me the way.
I'm sure we missed like a challenge or something there, even though we explored it. Maybe. Okay. Okay. Okay, let's fly. Okay, left. I'm coming. That's a force field, right? Let's try to break it just for fun. Okay. I'm coming. What? זה לא נאמן סקאי, מה קורה פה? קרה פיקה. אה! מה? כן, אני מסתכל. אתה לא רואה שעון בכלל. אתה כן רואה אותו. לא, אני רואה אצלך מסך שעון, אבל תסתכל אצלי את הפלטפורמה. אני את שקופה, אתה לא רואה? בוא נראה אצלך בסטרים. מה הבעיה? מה אצלי בסטרים? אתה לא רואה את זה? שהפלטפורמה נהיית שקופה ולא שקופה? נו, אוקיי. אוקיי, אני לא יכול לקפוץ עליה. למה לא? לא עכשיו, מלמד. עכשיו תקפוץ עליה. הנה, זה עובד. לא יודע מה אתה רוצה. אתה לא רואה שזה בעיר ולא בעיר? לא, אני רואה שהכל בסדר. תסתכל בסטרים שלי. אני מסתכל בסטרים שלך. הנה, אתה לא רואה שזה ככה בעיר? בסדר, אז מה? אז מה אם זה בעיר? לא יודע, חשבתי שזה כאילו קשור למשחק. לא אחי, פשוט תקפוץ על זה בזמן הנכון. מה זה הזמן הנכון? כמו משחק של... אוקיי. אז עכשיו זה משולש פה, סבבה, אני לא מבין. טוב, נו. לא, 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 לך לגשר. לך לגשר. אוקיי. סלאם טאק. זה מחליף פה את הצורות. רגע, רגע. תחליף אותם לפי הסדר של השעון. ריבוע, משולש, עיגול. סבבה. למה החלפת לי?
אני צריך שם ריבוע. עכשיו אני בוחר איזה צבע יהיה לך יותר קל. קפוץ לכחול או לאדום, לאן אתה רוצה? לאדום. אוקיי. כן, אני לא... אני צריך לראות מתי אתה קופץ. 아니 תן לך לעשות את האחרון. רץ על זה? This is a bird. Sun dog. Try to see what's wrong. What's wrong with? Ah, you're back. So there's some smalim של כלב וזה. ופה יש לך גשר לעבור בו. תשתגר, תשתגר! אשכרה זה מעלים לך את הקלון.
סלמתק, סלמתק. ושעונים וזמנים. אחד, זה... פיירפליי. אוקיי, מה שתיים? סבבה. שלוש, שלוש, לא. זה ארבע, שלוש. אין שלוש. אז ארבע זה חתול? ואז כלב. עוד פעם, אז מההתחלה. אז ירח. לא ירח, כזה. חתול ואז ירח. ירח. ואז שמש. וזהו, נשאר לנו עוד מגדל אחד. רק שתיים. הבנתי. Haunted house. Collaboration.
Nice. It's like more No Man's Sky. טוב, בוא נלך להביא את המפתחות, אחי. הנה המפתח. וואי, יש לי פה מלא מקומות לשגר אותך. את זה, את זה. בוא תעלה פה. תעלה למעלה. So dark. כן. אוקיי, עכשיו תלך לזה. לא יודע, תשים פה קלון? מה? כן? אוקיי, אז מה? נעשה את זה, ואז אתה צריך לעשות... אוקיי, סבבה. רגע, השלט שלי משהו לא... סורי, אחי. המשחק מתחיל לקרטע פתאום. הבנתי, זה לא קשור לשלט. אתה על... לא על וי-פיי. סלמתק. Get ready. Oh my god. לא! תעמוד על זה טוב. אתה עומד על זה טוב? אוי. כן. לא התכוונתי לשחרר את זה בכלל. נייס. באמת מלמד. אתה שים עכשיו קלון למטה. הנה, אני פה שוב. לא, זה לא, זה בא למטה, אתה שם פה ואז אני מוריד את הכלוב עליך. אז מה? ואז אני מוריד עליך את הכלוב. כמעט מחתי אותך. נייס. יש עוד אחד בצד השני, נכון? Ah.
Who? מגניב. למה, למה? למה אתה הולך לצד הלא נכון? מה זה הצד הנכון? אוי, פאק. לא יודע, למה הלכת הפוך, כאילו? רגע? מהתחלה. תלך הכי פשוט עם זה. Cool. Oh my god. בוא בוא, אתה צריך לעבוד על זה אחי, על הדבר פה, לדרוך עליו. אתה צריך לעשות שהוא יעשה צ'ארג'. עזוב אותי. אוי. אה. לא, אתה שם קלון איפה שהוא עומד שם ואז משתגר כאילו, לא? לא, אני אמור לעמוד פה
Ah. Ah. שעזוב אותי. לא, עכשיו אני צריך להפיל עליו את זה. רגע. כן, אתה חושב? מה זה? אוי, לא, זה חלון. יש פה חלון. יש פה חלון. פה. מה זה? Oh my god. What? אוי, בוא, בוא לפה. מה? איך אני אמור אבל? הבנתי. מה הבנת? בדוק, בדוק, איזה היכל ענק. לא יודע אחי, אנחנו נראה במניו, בדוק שפספסנו כאילו, מה, תראה איזה מקום ענקי.
Fall Guys. מה? נו באמת, אפשר לעבור את הקטע הזה כבר? נו מה? מה זה מה שאתה אומר? מה זה מה שאתה אומר? כן, נכון? אתה לא רואה שהם הבובות מגיעות? סבבה. מה, לא נגמר עדיין הצ'פטר עם השעון, אשכרה? מה אם לא היינו תופסים? Freaking out!
running out of real estate. Nice. איזה צ'פטר ארוך אחי? What the fuck man? What is what the fuck? Ah! זה גאוני אחי. זה כאילו איפה תעשה את זה על השעונים, על השעונים. סיימנו. Destruction. לאן להביא אותך?
וואו וואו, מה זה היה? איזה קול. כן, ממש, דוקטור סטרנג'. אוה מי גאד. זהו, הגעת. נכון, ככה? כן. What the fuck, bro? Let's do it. כן, אחי, באמת. אנחנו מחזירים את הזמן אחורה. כאילו, שברנו את הכוכבים, שברנו את זה, עכשיו אנחנו, את הזמן שעוברים, מה עוד נשאר, אחי, לשבור? איזה time and space. שברנו את ה-time, שברנו את ה-space. או. או. נכון. לא יודע, בוא נראה. זה השעון, כאילו, זה אחד מהחלקים. הנה, הם תקנו את השעון. מבפנים. תקנו אותו מבפנים. זה לא קרוב אפילו, סוף המשחק. האמא כבר ישנה זה יומיים. מאם, the clock is walking again. בסדר, עכשיו נדע שאם אתה רוצה לסדר כזה שעון מורכב אתה צריך לעשות לבת שלך קטעים ואז היא תקטין אותך ואתה יכול להיכנס לתקן אותו. קל, איזי. איזי פיקס. אנחנו בתוכנית ריאליטי עכשיו. איזה משחק? טוב, אחרי הסרטון נסיים. כן, נתנו 3 שעות, אחי. אחי, סשן רציני. אפיל, אינטרסט, אלייק. משחק עם מגנטים עכשיו. אחד משהו עם מגנטים, אני חושב. הנה זה גם שזה אטרקשן גם לפי הצבע של המקשלה. אטרקשן. כמו מגנט, שאני טועה. No Man's Sky. Book of Love. Book of Love. One is plus, one is minus. That's
not how it works. A magnet always has both poles. Not these magnets. Come on. Oh, hey, bye bye. Hey, where'd he go? Why does this place look so familiar? Oh, wait. Hey, you recognize that mountain? Yes. This is where we had our first skiing trip together. Hola, little ones. Chubara sol... Snow globe. Top of the mountain to receive your next piece of the letter. Yeah, what if we race to death trying to get there? Use your magnet powers and the attraction will warm you up, baby. Yeah, feel that? אפשר לגלוש על זה או מה? לא, אנחנו לא מחליקים על המגן. טוב, בסדר, אתה רוצה לעצור פה? רגע, אתה רוצה לראות, בוא נראה כמה פספסנו. רואים. עושים ככה. יצאתי כאילו מה... בסדר. אני רוצה רגע רק לראות מעניין. הנה, צ'פטר סלקט. כן, היה פה שתיים אחי. בעיר הגדולה. בזה אין, בקלוקוורק ובזה. מה זה? אין, לא פספסנו. לא פספסנו? היה שתיים, לא היה שתיים בקוקו קלוק. בקוקו קלוק, בגייטס אוף טיים, יענו בראשון. אנחנו יכולים לעשות את זה בלי קשר ל... כן, כן, כן. טוב אחי, ג'י ג'יז. נייס אחי, וואי איזה סשן מפחיד. כן, ג'י ג'יז, ג'י ג'יז. גוד נייט, אחי, לילה טוב. אני חושב, אני אעצור גם את הסטרים לאיזה כמה דקות. אני אנסה לסדר את הבעיה הזאת שהייתה לי.